שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. והיום אני בראיון טלוויזיוני. שלום טלוויזיה. שלום. אני אראיין אותך, או שאת תראייני אותי? זה ראיון... בוא נעשה את שניהם. כמה זמן הטלוויזיה? אני לא זוכרת, נראה לי משנת 2015 ייצרו אותי במפעל. מרתק. מה ערוץ אהוב עלייך? אני מאוד אוהב את ערוץ 101 ב-YES. זה ערוץ שאני עכשיו נמצאת עליו. אפשר לשמוע גם רדיו. ויש... יש פה ידיעות. חדשות וכל הערוצים ביחד. מרתק. עכשיו תראייני אותי. שלום אבא קריר, אני טלוויזיה. זה ראיון טלוויזיוני עם אבא קריר. אבא קריר, מה שלום הצפיות? תודה רבה. הצפיות רצות מה... מה עם הסרטון עם הכי הרבה צפיות? שמעתי יש לך סרטון שהוא הכי נצפה בארץ. עדיין לא הכי נצפה בארץ, אבל הוא יהיה. אם כל יום ייכנסו הצופים ויראו אותו וישתפו, אז הוא יהיה הכי נצפה בארץ. כנסו עכשיו ותראו כמה צפיות כבר יש לסרטון הזה. יש, תופתעו לטובה, יש מלא מלא צפיות. כנסו כל יום, תראו את הסרטון עד הסוף, זה יוסיף עוד צפייה אם תיכנסו כל יום. טוב, חפרת. אני חפרתי. כן. טוב. יש עוד שאלה? מתי אתה מתחתן ועושה ילדים ומוצא עבודה נורמלית? טוב, זמננו תם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. זה היה אבא קריר בראיון טלוויזיוני. להתראות. הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו! כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו! יאה!